נפתור שאלה בגיאומטריה אנליטית, 5 יחידות, שאלון 582, זה קיץ, מבגרות קיץ 2009, מועד א'. הקישור השאלה נמצא למטה, אנחנו מתחילים. נתון מעגל שמשוואתו x בריבוע ועוד y בריבוע, מינוס 4x פלוס 6y שווה 887. בנקודה A, שהשיעורים שלה זה 20, בוא נרשום, 20, 21, שעל המעגל, העבירו משיק למעגל. נקודה C נמצאת על קוטר המעגל AB, כלומר AB זה קוטר ונקודה C נמצאת פה. כך ש-AC, הנה, AC שווה שליש AB. AC שווה שליש מ-AB, תכף נראה מה אנחנו עושים פה. נקודה E נמצאת על המשיק, ונקודה P נמצאת על הקטע EC. כך ש-C, גם את זה נרשום, CE שווה 5CP. CE שווה 5 פעמים CP. גם לזה נתייחש עוד מעט, ראה ציור. מצא את שיעורי הנקודה C. בסדר, אז שלב ראשון, יש לנו משוואת מעגל לא מסודרת. ואנחנו צריכים לסדר אותה. איך עושים מדעי השלמה לריבוע? בואו נראה. אני ארשום את זה אחרת רגע. x בריבוע מינוס 4x. שמתי את זה ליד ה-x. ועוד y בריבוע פלוס 6y שווה 887. מה זה? זה מתפרק ל-2 כפול 2. אז בעצם אנחנו נרשום את זה. זה עושה את זה בקצרה, כן? נרשום את זה בעצם x מינוס 2 בריבוע. x מינוס 2 בריבוע, אם אני אפתח סוגריים, זה ייתן לי x בריבוע מינוס 4x פלוס 4. אז זה נתן לי בדיוק את זה, רק שיש פה 4 מיותר. אם אני כותב את זה ככה, במקום ככה אני אכתוב ככה, יש לי 4 מיותר, אז אני ארשום פה, רגע, שווה 887, אז לאגף השני גם אוסיף 4. פה התווסף 4, אז גם לאגף שני הוספתי 4. את אותו דבר נעשה עם y. במקום y ועוד 6y, נרשום את זה ככה. זה מתפרק ל-2 כפול 3. אז זה y ועוד 3 בריבוע, שימו לב. אם אני אפתח פה y ועוד 3 בריבוע, אם אני פותח את זה, נקבל y בריבוע פלוס 6y, שזה טוב, כי אני צריך את זה, אבל מתווסף לנו גם 3 בריבוע, 9. אם אני כותב את זה, במקום זה, אני מקבל את y בריבוע, אני מקבל 6y, אבל מתווסף גם 9. אז כמו שהוספתי פה 9, אז גם פה אני אוסיף 9. ובעצם קיבלנו משוואת מעגל מסודר, בואו נראה כמה זה. זה 891 וזה 900. זה יוצא 900. אז זה בעצם משוואת ישר, כן? שמשוואת מעגל, שמרכז המעגל זה 2 מינוס 3, בואו נרשום. 2 מינוס 3, והרדיוס 30. זה 4 ריבוע, אז הרדיוס 30, שורש של 90. אנחנו רוצים למצוא את נקודה C. נאמר לנו ש-AC, AC זה הקטע הזה, הוא שליש מ-AB. בואו נראה כמה AB שווה. אז בואו נראה, הרדיוס שווה 30, נכון? רדיוס שווה 30. AB זה קוטר, אז הוא שווה פעמיים רדיוס. הוא שווה 2 כפול 30, 60. AB שווה 60. AC, AC שליש מ-AB, AC שווה שליש מ-AB, שליש כפול 60, כלומר 20. AC זה 20. AO זה רדיוס, נכון? והרדיוס שווה 30, אז כמה שווה OC? OC שווה רדיוס, 30, פחות 20. אז זה 10. אנחנו רואים שבעצם הקטע הזה, AO, מחולק ביחס של 1 ל-2, 10 ל-20. בואו נרשום 1 ל-2. רק את היחס, 1 ל-2. וזה מה זה מזכיר לנו? חלוקת קטע ביחס נתון. חלוקת קטע ביחס נתון. אז בואו נראה איך מטפלים בדבר הזה. חלוקת קטע ביחס נתון, זה הולך ככה. XC, כן? יש לנו שתי נקודות פה ופה. זה הולך, היחס פה, כלומר 1 כפול ה-x בקצה, 1 כפול 20. ועוד
היחס פה זה 2 כפול ה-X המרוחק. 2 כפול 2, 4. וכל זה חלקי סכום החלקים. 2 ועוד 1, 3. 24 חלקי 3 זה 8. אז זה ה-X של נקודה C. את אותו דבר נעשה עם Y. Y של C. YC זה חלוקת קטע ביחס נתון. החלק הזה כפול ה-Y המרוחק. 1 כפול 21. ועוד, החלק הזה 2 כפול ה-Y המרוחק. 2 כפול מינוס 3 זה מינוס 6. וכל זה חלקי הסכום החלקים. 1 ועוד 2, כלומר 3. 21 פחות 6. 21 פחות 6 זה 15. נחלק ל-3, אז זה 5. אז C זה 8.5. אוקיי. בואו נמשיך לסעיף ב'. הבית שיעורים של נקודה E, הבית השיעורים של נקודה E, אני חושב שגם את המעגל לא צריך, באמצעות השיעורים של נקודה P, באמצע את משוואת המקום הגיאומטרי של כל הנקודות P הנוצרות באופן שתואר. אז זה בעצם מקומות גיאומטריים. מקומות גיאומטריים, אנחנו צריכים לסמן את היעד שלנו, נקודת היעד שמייצג את המקום הגיאומטרי, לסמן את זה שכאלה שנוהגים ב-X1, Y1. אני נוהג, לא תמיד, אבל ברוב המקרים לסמן את זה T ו-M. למה? כדי להבדיל את זה מכל מיני X'ים של משוואות שקופצות להם פה. והמטרה שלנו במקומות גיאומטריים זה למצוא קשר בין T ל-M. איזה משוואה שמכילה אותם. בסדר? זה הזכרו, זה ה-Y של הנקודה, וזה ה-X של הנקודה, וזה ה-Y של הנקודה. אז האמת שבסעיף הזה עזרו לנו. אם רצו להשאיר שאלה ולהשאיר אותה קשה, יכלו למצוא, לומר לנו, מצא את כל המקומות הגיאומטריים המקיימים את נקודה P. הנוצרות של נקודות P, הנוצרות באופן הנל. אבל עזרו לנו, אמרו לנו, תבטא את נקודה E באמצעות השיעורים של נקודה P, במקרה שלנו באמצעות T ו-M. אז הנה יש לנו עוד פעם, יש לנו CE, אמרו לנו CE, זה 5 פעמים CP. כלומר, אם נקח את זה רגע לצד, זה C, זה E, וזה P. CE, כל זה, אתה 5 פעמים CP, כלומר, אם זה X, אז כל זה 5X, CE. אם זה 5X וזה X, זה 4X. אז מה היחס בין הקטע הזה לקטע הזה? 1. X1 ל-4X, 1 ל-4. אז היחס בין זה לזה, 1 ל-4, ועוד פעם אנחנו בחלוקת קטע, של יחס, בחלוקת קטע ביחס נתון. ה-X של הנקוד זה להקצוות, C ו-E. ה-X של נקודה P שווה לחלק הזה, 1 כפול, פה נסמן רגע, סמן XE ו-YE. 1 כפול ה-X המרוחק, 1 כפול XE, ועוד החלק השני, 4 כפול ה-X המרוחק, 4 כפול 8. וכל זה חלקי סכום החלקים. 5, 4 ועוד 1. רוצים שנבטא את X של E באמצעות T, באמצעות השיעורים של נקודה P. אז בואו נחלץ את זה. כפול 5, אז זה 5T שווה XE. ועוד 32, אז XE שווה 5T מינוס 32. בואו נרשום את זה פה למעלה. זה, ה-Y של זה, זה ה-X של זה 5T מינוס 32. את אותו דבר נעשה, נבטא את YE. חלוקת קטע ביחס נתון, אבל הפעם עם Y. אז ה-Y של הנקודה הזו, נקודה P, זה M, שווה לחלק הזה כפול ה-Y המרוחק. 1 כפול ה-YE. ועוד החלק הזה, 4 כפול ה-Y המרוחק. הנקודה הזו, 4 כפול 5. וכל זה חלקי סכום החלקים, כלומר 4 ועוד 1. נחלץ את YE, נכפול ב-5, נקבל פה 5M, שווה YE פלוס 20. אז YE שווה 5M מינוס 20. בואו נרשום את זה. 5M מינוס 20. אוקיי, אז ביטלנו את נקודה E. עכשיו, מה המטרה במקומות גיאומטריים? שלב ראשון, אנחנו כותבים
את ה-X של ה-Y ואת ה-Y של ה-T ו-M או X1-Y1, אחר כך צריך למצוא איזו משוואה, להכניס לתוכם את ה-T ו-M, ובמשוואה, ברגע שנוצרת משוואה, זה המקום הגיאומטרי. לפעמים צריך לסדר את זה, לפעמים לא צריך לסדר את זה. בואו נראה איך זה עוזר לנו. אמרו לנו להביע את השיעורים של נקודה E. באמת עזרו לנו פה. בואו נראה. יש פה, לא התייחסנו לזה עד עכשיו, יש פה קוטר. וזה משיק. EA משיק למעגל. יש משפט, כן, ישר ממרכז המעגל, אין נקודת ההשקה, מונח למשיק בנקודת ההשקה, או רדיוס למשיק, מונח למשיק בנקודת ההשקה. זה וזה משיקים. מה אנחנו יודעים על, מונחים זה לזה? מה אנחנו יודעים על ישרים מונחים? יש להם שיפועים הופכיים ומנוגדי סימן זה לזה. או אם נלך יותר מדויק, המכפלה של השיפועים שלהם שווה מינוס אחד. בואו נבטא את השיפוע של AO, שיהיה AO. השיפוע שלו זה 21 מינוס, כן, y פחות y, מינוס מינוס 3, חלקי 20 פחות 2. זה שווה לכמה? 24? זה 20 פחות 2. כן, 20 פחות 2 זה 18. אפשר לצמצם, זה מתחלק ב-6, אז זה יוצא 4, וזה מתחלק ב-6, זה יוצא 3. 4 שלישים. השיפוע של זה 4 שלישים. בואו נבטא את השיפוע של הישר הזה באמצעות שתי נקודות האלה. y, 5m, מינוס 20, פחות y, פחות 21, חלקי ה-x עכשיו, 5t מינוס 32, פחות ה-x של נקודה a. כן, y פחות y, x פחות x. אז זה השיפוע של זה. אולי נסדר אותו לפני זה, ניקח מחשבון גם, נסדר את זה, זה מינוס 41, זה מינוס 52. השיפוע של זה והשיפוע הזה של הרדיוס. המכפלה שלהם, כמו שאמרנו, שווה למינוס 1. בסדר, אז זה בעצם מונה כפול מונה, מחנה כפול מחנה. זה 4 כפול זה, וזה 3 כפול זה. נעשה ככה, שווה מינוס 1. נעשה כפל בהצלבה, זה 1, זה כפול זה, זה כפול זה, אז יוצא לנו 4, אני מעביר את 4 לפה, בסדר? בתחילת הסוגריים. 5M מינוס 41, שווה מינוס 1 כפול 3, מינוס 1 כפול 3 זה מינוס 3, גם אותו העברתי לפני הסוגריים. 5T מינוס 52. בעיקרון זה כבר מצאתי, ברגע שיש לי משוואה שמקשרת בין T ל-M, זהו, מצאתי את המקום הגיאומטרי. רק צריך לסדר אותו. זה 20M, מינוס 4 כפול 41 זה 160, 4 כפול 41, 164 כמובן, שווה מינוס 3 כפול 5T, זה מינוס 15T, ו-3 כפול 52 זה 156, פלוס 156. המספרים אני אחבר אותם, זה וזה, אולי נעביר את זה לצד השני ואת זה לפה, נקבל 20M, פלוס 15T, שווה 156 ועוד 164, שווה 320. תראו, עכשיו אני אחליף בשלב הזה, כי אנחנו זה בסך הכל נקודות X ו-Y. ברגע שסיימתי עם ה-X'ים וה-Y'ים של המשוואות, פה אפשר כבר להחזיר. M זה Y, נכון? M זה היה ה-Y, סימנו אותו. וזה X. אז מחזירים את זה וזה X. אפשר לחלק ב-5, פה נקבל 3X, 4Y, שווה 320 חלק 5, 64. אפשר לעצור פה. המקום הגיאומטרי זה פונקציה קווית, שזו המשוואה שלה. האם סיימנו? כן. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.